יושבים במתחם המשוחזר בקמפוס דרום של המכללה האקדמית כנרת. אני אפרת, סטודנטית שנה שלישית, ואחרונה לצערי ללימודי ארץ ישראל של המכללה. אתם יכולים לראות את בית הספר למדעי החברה והרוח, לימודי הנדסה, והספרייה שמשמשת גם את, את כל האזור. האזור הזה, אם אתם זוכרים, הייתם נוסעים לפני 4-5 שנים, מסתכלים על פי 92, מסתכלים הנה, רואים מתחם די הרוס ומוזנח. אז מה שקרה למעשה זה שהמכללה, המנכ"ל המכללה דאז, רוצה להתרחב, רוצה להקים עוד קמפוס שיבואו עוד סטודנטים. מצד אחד יש לו את בית גבריאל, מצד אחר את קיבוץ מעגן, מצד צפון יש לו בכלל את הימה, ומצד דרום יש לו כביש, ומעבר לכביש את המתחם הזה שהיה שייך למועצה האזורית. זה היה האזור התפעולי של כל אזור סובב הכנרת. היה פה אפילו כלבייה בכללים הזווים. הוא מחליט לקנות את האזור ולהקים פה את מלונות הסטודנטים החדשים. אתם רואים, יש שלושה מבנים דומים, עתידים להיבנות עוד ארבעה. ככה יבואו עוד סטודנטים, ובאמת היום לומדים פה משהו כמו 4,000 או 5,000 סטודנטים מכל הארץ. אני אישית באתי בכלל מאזור ירושלים. בנוסף, הוא לוקח את המבנים, הרוסים, חלקם אפילו לא היו קיימים, המבנים ההיסטוריים ההם, בני התחנה ההיסטורית. משקר אותם, מסירה סיפור, וזאת הצעה כמו שאתם רואים, ופה באמת יושב במרכז, בעלם של המחלקה ללימודי ארץ ישראל, 3 שנים, בערך לומדים פה 120 סטודנטים. בנוסף יש כאן מרכז מבקרים, שאותו חנכנו באוגוסט 2015, וניכנס אליו בסוף הסיור שם, מגדל המים האורבלי. יש פה 3 מכוני מחקר של המרצים שלנו, כמו מכון לארכיאולוגיה גלילית, של דוקטור מוטי אביה, מכון כנרת, פה קורס מורה דרך ומכון כלנית וידיעת הארץ. באמת, מה שמיוחד במתחם ההיסטורי הזה, בשונה ממרכז התחנה בירושלים, מרכז התחנה בתל אביב, שיש שם בתי קפה, מסעדות, חנויות, פה יש מתחם תחנה שבליבו מרכז אקדמי, זאת אומרת, אקדמיה בתוך היסטוריה, מאוד מיוחד, ויש סיבה שלא נתנו לאפי להדריך, כי כל הקבוצות שבאות לפה, אנחנו לא נותנים למורה הדרך להדריך, אלא דווקא לסטודנטים. זה גם רלוונטי מאוד ללימודים, וגם באמת חלק מהסטודנטים יעסקו בעתיד בתחום ההדרכה, וזה נותן ככה ניסיון ממש טוב. זה לגבי הרקע. עכשיו לגבי תחנת צמח, אני בכוונה אומרת צמח ולא צמח, כי לפני המעברה שהייתה פה ממש, ממש טוב, היה כפר גדול, אפילו עיירה ערבית בשם צמח. נבנתה אומה לקראת סוף השלטון העות'מאני, ככה גם הגנה מפני הבדואים של האזור, עיירה משגשגת עם פונדק דרכים, באמת בפאתיה הייתה התחנה, הגיעה ממש על הכנרת, אפילו היה במזח עם ספינות ששטו לטבריה ולחיפה. או בית ספר, או מרפאה יהודית, כי בגלל שטבריה ככה תפסה את המרכז יותר מעניינים של היהודים. באמת רוב התושבים של הכפר סמח היו מהגרים מוסלמים מאלג'יר ומרוקו, הגירות פנים אימפריאליות בתקופה העות'מאנית. באמת ב-47-89 העיירה נהרסת, יש באמת את המעברה של שנות ה-50.